שלום, כאן קובי, המומחה שלכם לרפואה נטורופטית ובריאות טבעית. היום אספר לכם בקצרה כמובן על טרשת עורקים ואיך ניתן להוריד כולסטרול וכל זאת ללא תרופות. איך ניתן על ידי תזונה לצמצם את המצב ולשמור על עורקים נקיים ופתוחים וכך לצמצם את הנטייה למחלות לב וכלי דם. כולסטרול גבוה, ובעיקר זה שמחומצן, יכול לגרום להתפתחות של טרשת עורקים. המצב שבו הרובד הטרשתי מצטבר בדפנות העורקים. רמות גבוהות של כולסטרול LDL, הכולסטרול אותו נשא שמכונה כולסטרול רע, עלול לגרום להצטברות כולסטרול בדפנות העורקים. הכולסטרול יכול להשתלב עם חומרים אחרים כמו סידן או פסולת תאית וליצור פלק טרשתי. ועם הזמן הרובד יכול להתקשות ולהיות צר יותר, לעצר את העורקים ולהפחית את זרימת הדם אל הלב או אל איברים אחרים, תלוי באזור הטרשת נוצרת. אם הרובד נקרע, זה יכול לגרום להיווצרות של קריש דם שעלול לחסום את העורק שמוביל להתקף לב, אם זה בעורקים הקורונריים ואם זה בדרך למוח, אז לשבץ מוחי. טרשת העורקים יכולה גם לגרום לדפנות העורקים להיות נוקשות יותר ופחות אלסטיות, מה שעלול להוביל ללחץ דם גבוה יותר ולהפעיל עומס נוסף על הלב. חשוב לנהל רמות כולסטרול גבוהות ולשמור עליהן מאוזנות, כמו גם גורמי סיכון אחרים לטרשת עורקים הם לחץ דם גבוה, עישון, סוכרת, כדי להפחית את הסיכון להתפתחות מצב זה. כלומר, אם נצמצם את הגורמי סיכון, נפחית את הנטייה למחלות לב וכלי דם. וישנם מספר דרכים להורדת כולסטרול ללא תרופות. הנה כמה טיפים שתוכלו לקבל ממני היום. אכלו מזונות תזונה שבריאה ללב, שהיא כוללת בעיקר יותר ירקות, יותר פירות, גנים מלאים, חלבונים רזים בתזונה שלנו היומיומית, ולהימנע ממזונות מתועשים, משומני טרנס ושומנים רבועים. שומני טרנס זה שומנים שמוגשים חלקית ושוקעים ביתר סט בעורקים. כמו גם פעילות גופנית, התעמלו באופן קבוע, באופן יומיומי. פעילות גופנית סדירה יכולה לעזור להעלות את רמות ה-HDL כולסטרול, אותו כולסטרול שלוקח את העורקים מהעורקים לכבד לשם מטאבוליזם, אותו כולסטרול, אותו נשא שנקרא כולסטרול טוב. אז כדי להוריד את רמות ה-LDL, פעילות גופנית יעילה, הכולסטרול הרע, הנשא הלא טוב. מצידה, הפעילות הגופנית מורידה את הכולסטרול הלא טוב ומעלה את הכולסטרול בעל הנשא ה-high density lipoprotein, אותו כולסטרול שמשתמש בכולסטרול הזה ומעביר אותו אל הכבד, מהעורקים לכבד, כלומר מנקה העורקים. אז פעילות גופנית יש לה השפעה מאוד מאוד רצינית על הנושא של בריאות העורקים. שמרו על משקל תקין, היות ועודף משקל או השמנת יתר יכולים לגרום לעלייה של רמות ה-LDL כולסטרול או אותו כולסטרול רע ששוקע בעורקים שלכם, ולהפחית את רמות ה-HDL כולסטרול, הכולסטרול הטוב שמנקה את העורקים שלכם. כמו גם למי שמעשן, אז רצוי להפסיק עישון, הפסקת עישון, היות ועישון גורם שפוגע בכלי הדם ומגביר את הנטייה למחלות לב וכלי דם, ומחמצן, בעישון יש חומרים מחמצנים, וחמצון גורם לחמצון גם של כולסטרול וגם חמצון של ויטמין C וגם כל מיני חמצונים, תגובות כאלה ואחרות שאנחנו לא רוצים אותם בגוף שלנו. על ידי כך אנחנו מתגוננים באמצעות נוגדי חמצון שמצויים בפירות וירקות למשל. כמו גם יש להגביל את צריכת האלכוהול. שתיית אלכוהול מרובה עלולה להעלות את רמות הטריגליצרידים בדם שלנו ולהוביל גם ללחץ דם גבוה יותר. אלכוהול הוא למעשה סוכר שפחמימה ממוצעת שהופכת לסוכר, מכילה 4 קלוריות, אלכוהול מכיל 7 קלוריות, אבל אלכוהול הוא למעשה סוכר, ולכן הוא מעלה גם כמו הסוכרים הפשוטים, הממתקים, הוא גם כן מעלה את רמות הטריגליצרידים בדם. כמו כן רצוי ויש להימנע ממצבי סטרס. עד כמה שאפשר, ואם יש סטרס אז רצוי להרגיע אותו על ידי מדיטציה, על ידי פעילות גופנית וכו'. היות וסטרס לטווח ארוך יכול לגרום לעלייה ברמות הכולסטרול בדם ורמות הטריגליצרידים לעתים גם כן. לכן מומלץ למצוא דרך למתן את מצב הסטרס, כמו שציינתי, על ידי פעילות גופנית, מדיטציה, יוגה וכו'. בנוסף אתן לכם מספר תוספי תזונה שעשויים להועיל למצב הנ"ל, כמו למשל שמן דגים, סטרולים צמחיים ופסיליום, שזה סיבים שקושרים מיצי מרה ומפרישים אותם בצואה, ומיצי מרה הם אבן בניין ליצירת כולסטרול, כלומר שעל ידי צמצום אבן בניין ליצירת כולסטרול אתם מקטינים את רמות הכולסטרול בדרך עקיפה. אז הן עשויות לסייע בהורדת כולסטרול כפי שציינתי, ועם זאת חשוב תמיד לדבר עם הרופא שלכם לפני שאתם מתחילים בשימוש בתוסף כזה או אחר.
אחר, בכל אופן. דיברתי קצת על שמן דגים, אז שמן דגים הוא תוסף תזונה שמשמש בדרך כלל לסייע ברמות הכולסטרול, גם רמות הטריגליצרידים, בכלל רמות השומנים הוא מבסט אותם, הוא גם חיוני לפרוסטגלנדינים, לתגובה אנטי-דלקתית וכו' וכו'. שמן דגים שמכיל במיוחד זה שמכיל את ה-EPA ו-DHA שהם מצויים בעיקר בעולם החי, קצת באצות, אבל בעיקר בעולם החי ממקורות של בעיקר דגים, דגים שמנים אתם יכולים לקבל אותם, אז הם הוכחו כבעלות מספר יתרונות בריאותיים, כולל הפחתת תגובה דלקתית ושיפור בבריאות הלב. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.